היום נלמד הלכות שמיטה. התחלנו כבר הלכות שמיטה, אנחנו נעשה חזרה לדברים שלמדנו וניתן פחות או יותר את ההלכות המקיפות לגבי כל אדם, מה הוא צריך להיזהר בשנת השמיטה. התורה אומרת, והשביעית שמיטנה ונטשתה ואכלו אביוני ימיך. הקדוש ברוך הוא מבקש מעם ישראל בשנה השביעית תשמט את האדמה. מה זאת אומרת תשמט את האדמה? תן לה שקט, אל תאבד אותה, אל תזרע בה, אל תפתח את הקרקע, אל תשבח אותה, אל תעשה שום פעולה שגורמת לקרקע להשתבח על ידה. זה איסור ראשון בשנת השמיטה. תזכרו את הכללים העיקריים מה אסור בשנת השמיטה. קודם כל, הדבר הפשוט והידוע לכולם זה שאסור לעבוד בקרקע, לא לחרוש, לא לזרוע, לא להפוך את הקרקע על מנת לשבח את כוחה, לא לעשות חורים באדמה על מנת שהקרקע תוציא פירות טובים יותר. אסור להשקות כשלא צריך להשקות. כל פעולה שמשבחת קרקע אסורה בשנת השמיטה. זה דבר ראשון שאסור בשנת השמיטה. דבר שני שאסור בשנת השמיטה זה להשאיר את השדה שלך בחזקתך. זאת אומרת, אתה צריך להפקיר את כל פירות השמיטה שנמצאים אצלך ברשותך, כמו שהתורה אומרת, ואכלו אביוני עמך. התורה מבקשת מאיתנו, בעלי השדות, בעלי הבית, בשנה הזאת תפקירו את השדות שלכם, על מנת מה שאני לא יכול במשך השש שנים לאכול פירות משובחים כי אין לו כסף לקנות, בשנה הזו הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, תפקירו את השדות שלכם על מנת שגם אחרים יוכלו ליהנות. חובה על כל יהודי להפקיר עצי פרי שישנם ברשותו. איסור שלישי שיש בשנת השמיטה זה איסור סחורה ופירות שקדושים בקדושת שביעית. מה זה נקרא איסור סחורה? לעשות בעברית פשוטה ביזנס מהפירות של שנת שמיטה. זאת אומרת, אם יש לי עץ תפוחים בבית והעץ הזה גדלו בו תפוחים בתוך שנת השמיטה, זאת אומרת חנתו בשנת השמיטה, התפוחים הללו הם קדושים בקדושת שביעית. אסור לי לבוא ולקטוף את התפוחים על מנת לעשות איתם ביזנס, למכור אותם. למכור אותם זה אומר במחיר של רווח. אסור לי להרוויח על פירות שביעית. כמו ששבת היא להשם, בכל יום שבת אסור לנו להרוויח כסף, כי זה שבת לקדוש ברוך הוא. שנת השמיטה זה שבת של הקרקעות, וכל מה שיוצא מהקרקעות בשנה הזו אסור לנו להסתחר בו. איסור רביעי שיש בשנת השמיטה, אסור להפסיד פירות של שמיטה. מה זאת אומרת אסור להפסיד פירות של שמיטה? לדוגמה, אכלתי חצי תפוח ונשאר חצי תפוח שלא מצליח לאכול. אסור לי לקחת את החצי תפוח הנותר ולזרוק אותו לפח האשפה. למה אסור לי לזרוק אותו לפח האשפה? כי על ידי זה שאני זורק אותו לפח האשפה אני גורם להפסדו של החצי תפוח שנשאר, כי הוא ירכיב מהר יותר אם הוא יהיה בחברת כל הזבל שנמצא באשפה. אם הוא יהיה מונח בצלחת נפרדת הוא גם ירכיב, אבל הוא ירכיב לאט יותר. ברגע שאני זורק אותו לפח האשפה הוא ירכיב מהר יותר, וממילא זה נקרא שאני מפסיד את הפרי הזה מהדבר שהוא בעצם קיים. זאת אומרת, בעצם מהותו אני מפסיד אותו יותר מהר מהרגילות שלו, וזה דבר שאסור לעשות בשנת השמיטה. אני עוד מעט אפרט כל דבר, אני רק כרגע אתן את הכללים והאיסורים העיקריים בשנת השמיטה. האיסור החמישי, והוא בעצם האחרון, צריך לבער עם עין את כל פירות השמיטה שנמצאים אצלך בבית כשכבר אין אותם בשדה. זאת אומרת, ניתן דוגמה, ענבים.
ענבים שגדלו, יגדלו בעזרת השם במשך השנה הזו, עד מתי אפשר למצוא ענבים בשדה? התשובה היא, עד פסח הבא, יש עדיין ענבים בקרמים, ענבים שאיכשהו מחזיקים מעמד על העץ לפני שנרכבים. בפסח, שנה הבאה, הענבים הללו כבר ירכבו ויעלמו מן העולם. אומרת התורה הקדושה, ברגע שהענבים, לאו דווקא ענבים, כל סוגי הפירות, אני נוקט דוגמה את הענבים, ברגע שהענבים נסתיימים מהשדה, כשאין לחיה אשר בשדה אפשרות לאכול יותר ענבים, גם אתה צריך לבאר את הענבים שנמצאים אצלך בבית. אתה חייב להוציא אותם החוצה. עוד מעט נסביר מה צריך לעשות בשעת הביאור. זה נקרא זמן ביאור פירות. אז אם תראו בלוח שנה, זמן ביאור תאנים, זמן ביאור ענבים, זמן ביאור תפוחים. מה זה אומר זמן ביאור תפוחים? זה אומר שזה התקופה שהתפוחים כבר נסתיימו מן הפרדסים, מן העצים, והתורה אומרת, כמו שהחיות כבר לא יכולות לאכול מהתפוחים, כך אתה גם לא יכול לאכול מהתפוחים. מה צריך לעשות עם אותם תפוחים? ישנה מחלוקת בהלכה, מה צריך לעשות? לדעת הרמב״ם, ביאור פירושו, לאבד אותו מן העולם. לזרוק אותו לים המלח, לשרוף אותו, לאבד אותו באיזושהי צורה, כשמגיע זמן ביאור. לעומת זאת הראב"ד חולק עליו ואומר, ביאור זה לא נקרא לאבד את הפירות אלא להפקיר את הפירות, והלכה כמו הראב"ד. מה צריך לעשות בזמן ביאור? דוגמה, ענבים. עוד מעט נראה איך יכול להיות אצלכם בבית ענבים בקדושת שביעית, אבל כרגע אני מדבר על מושגים. נניח ויש לי ענבים בקדושת שביעית, מה אני עושה בפסח, שזה זמן ביאור של הענבים? אני לוקח את הענבים, מוציא אותם החוצה, ולפני שלושה אנשים אומר, הרי זה הפקר, כל דכפין יתה ויכול. כל מי שרוצה יבוא ויוכל. לא צריך להגיד את המשפט דווקא מה שאני אמרתי, אבל צריך לומר, הרי זה הפקר, לפני שלושה אנשים. אחרי שאמרת, הרי זה הפקר, לפני שלושה אנשים, מותר לך לקחת אותם בחזרה, ולהכניס אותם הביתה ולהמשיך לאכול אותם. אבל אתה חייב להפקיר אותה. זה ההלכה. זאת אומרת, ואתם תראו בלוח שנה, בדרך כלל זה מגיע שנה הבאה. השנה הזאת אנחנו בתשס"ח, בשנה הזו עוד לא הגיע זמן ביאור של פירות שקדושים מקדושת שביעית. זה יגיע בדרך כלל בשנה הבאה. שנה הבאה למשל, אני לא יודע בדיוק את התאריך המסוים, יש זמן ביאור תפוחים. אז אם יש לכם בבית תפוחים שקדושים בקדושת שביעית, זה אומר שאתם צריכים לקחת את התפוחים הללו ולהגיד לפני שלושה אנשים, הרי התפוחים הללו הפקר גמור, מי שרוצה יכול לבוא ולקחת. עכשיו אם אתם רוצים לשמור את התפוחים שלא ייקחו לכם אותם, מה תעשו? תיקחו שלושה אנשים, חברים שלכם, שאתם יודעים שלא תגיד להם הפקר, יבואו, ייקחו לכם את התפוחים וילכו. כי מה זה הפקר? הפקר זה אומר, זה לא שלי, זה לא של אף אחד, כל מי שרוצה יכול לבוא ולקחת. וממילא, נגיד יש לי כמה בקבוקי יין, עוד מעט ייכנס לשוק יין של אוצר בדין, אתם תיפגשו בזה הרבה. שנה הבאה בפסח בעזרת השם, זה זמן ביאור של הענבים והיין, מי שיש לו בקבוק של יין של אוצר בדין, צריך לקחת שלושה אנשים ולהגיד לו, יא חביבי, כל הענבים שיש פה לפניכם, הרי הם הפקר גמור. זה ההלכה. עכשיו אם זה שלושה קמצנים, אז ישר הם רואים את הבקבוק, זה יין, אתה רק אומר הפקר, לקחו את היין והלכו, אז הפסדת את היין. אז מה תעשה? תהיה חכם, תיקח שלושה אנשים, חברים, קרובים, דודים, אני חושב אתם סומכים עליהם, תגידו לפניהם, הרי הבקבוקים הללו הפקר, ואחרי שהם יגידו חזק וברוך, ברוך השם הפקר, ואתה תיקח את הבקבוקים, תכניס אותם הביתה. זה לא כל כך רציני, אבל צריך לעשות את זה, ומי שלא עושה את זה אסור לו לשתות את היין. כן, הוא יכול להשתמש בהם אחרי שאמר את זה. זאת אומרת, זה נקרא ביאור פירות שביעית. אני אלך אתכם לפי הסדר מההתחלה. דבר ראשון, אסור לעבוד בקרקע. מה זה אומר אסור לעבוד בקרקע? ברור הדבר שאסור לזרוע, אסור לטוע עצים. גם בשיעור לטבע, אם רוצים ללמד אתכם איך אפשר להוציא מהאבוקדו עלים חדשים, אסור לעשות שיעור טבע כזה בשנת השמיטה. למה?
זה נקרא שאתה זורע בשנת השמיטה. תגידו לי, אבל זה לא בקרקע. אבוקדו אפשר גם לגדל במים. לכתחילה גם במים אסור לזרוע בשנת השמיטה. אותו דבר למי שלומד בוטניקה, כל הדברים האלה, בשנה הזו ייקח חופש וילמד תורה. אין, אי אפשר ללמוד בוטניקה בשנה הזו. איך תלמד עכשיו איזה מים מתאימים לצמח הזה, וכמה מינרלים מתאימים לצמח הזה, ואיזה החלאות אפשר לעשות בין הצמחים? זה דבר שהוא אסור בשנת השמיטה, וזה ברור. לא רק עצי פרי אסור לזרוע בשנת השמיטה, אלא אפילו עצי סרק, כגון עצי אורן, תשעים למיניהם, עץ שלא מוציא פרי, אפילו אותו אסור לזרוע בשנת השמיטה. זה לא משנה אם הוא מגדל פרי או לא מגדל פרי. עצם זה שאתה זורע, משתמש בקרקע, וגורם לה להוציא מחדש דברים חדשים, הפעולה הזו אסורה בשנת השמיטה. זה לא משנה שום דבר. אותו דבר, כמו שהזכרנו מקודם, לעדר את הקרקע, לעדר עם עין, כן? לקחת אותה עם תוריה, עם העדר, ולהפוך את הקרקע כדי שתהיה טובה יותר, גם זו פעולה אסורה. אדם שבלי כוונה זרה ולא ידע שאסור לזרוע, פתאום אתם באים הביתה ויש לכם אבא ריח את העציצים בבית, עוד מעט נלמד איזה עציצים מדובר, אוהב לטפח את הגינה, וראיתם שהוא זרה פרחים חדשים שהגיעו מחוץ לארץ, פרחים מיוחדים. אדם שעבר וזרה בשנת השמיטה, מה הדין של אותם זרעים שנזרעו בשנת השמיטה? חייבים לעקור אותם מיד. אסור להשאיר אותם, כי הדבר הזה נעשה בעבירה, ומילא אם הוא נעשה בעבירה, חייבים מיד להוציא אותם משם. עציצים. הכלל בעציצים הוא כך. עציץ שנמצא בחצר תחת כיפת השמיים, חלים עליו כל דיני שביעית, אסור לגזום אותו, אסור לשבח אותו, אסור לזבל אותו, ואסור להשקוט אותו יתר על המידה. ישנם אנשים קצת עצלנים ולא אוהבים להשקוט כל יום את העציץ. מה עושים? פעם בשבוע שופכים עליו איזה 4-5 כוסות, מציפים אותו במים ואז עוזבים אותו ככה שבוע. לכתחילה לא כדאי לעשות את זה. תשקה כל פעם כמה שצריך, לא יותר ממה שצריך. וזה אני מדבר על עציץ שנמצא בחצר, תחת אוויר העולם ותחת קרקע. ישנו סוג אחר של עציצים שהוא נמצא במרפסת, הוא לא רואה את קרקע העולם, אבל הוא רואה את אוויר השמיים. גם עליו חלים קדושת שביעית. כמו שאמרנו, אסור לזרוע, אסור לזבל, אסור להשקוט יתר על המידה, כל הדברים שאמרנו חלים גם על עציץ. אדם שיש לו מרפסת או אדנית, זאת אומרת יש לו סורגים שיוצאים כלפי חוץ, כלפי רשות הרבים, והוא מגדל על גבי אותה סורגים, הוא מגדל שם כל מיני פרחים יפים, בגלל שהפרחים הללו רואים כלפי מעלה את אוויר העולם, אסור יהיה להשקוט אותם יתר על המידה, ואסור יהיה לעשות בהם שום פעולה לשבח את העציץ. לעומת זאת, עציץ שנמצא בתוך בית, זאת אומרת, יש לו קרקע מתחתיו ושמיים מעליו. עציץ שכזה מותר להשקוט ולעשות בו כל פעולה שרוצים. אני חוזר, אם יש לכם עציצים בתוך הבית, בתוך הבית פנימה, שזאת אומרת יש רצפה מלמטה וגג מלמעלה, אפילו שהחלון פתוח, זה לא משנה, מותר להשקוט את העציצים הללו כמה שצריך, אפילו לקטוף מהם עלים יבשים, גם כן מותר, אין בו קדושת שביעית, כי אין לו שום קשר לקרקע. אבל אם יש אמהות או ישנם כאלה שרגילות להוציא את העציץ שקצת יראה את אור השמש במהלך היום, אסור בשום פנים באופן לעשות את זה בשנת השמיטה. ולמה? העציץ, כשהוא בתוך הבית, העציץ הזה אין לו שום חיות מהאדמה. אין לו קשר לאדמה. ברגע שאני מוציא אותו החוצה, אני מחדש לו את חיותו ואת הקשר שלו לאדמה, זה כאילו זרעתי אותו מחדש. כשאני לוקח עציץ ומוציא אותו לסורגים בחוץ, או מוציא אותו למרפסת, או מוציא אותו לחצר, כדי שקצת יקבל קרני שמש וכדומה, זה כאילו שאני נוטע אותו, את העציץ הזה מחדש, כי אני מקשר אותו חזרה לאדמה, וזה דבר שאסור לעשות בשנת השמיטה. אבל לפתוח חלונות בבית, כדי שיתברר קצת הבית, אפילו שעל ידי שאני פותח את החלון, מגיעים גם איזשהו קרני שמש גם אל העציץ שאני פותח את החלון. גם העציץ קצת מרוויח כמה שחטות מהאוויר שיש בחוץ. זה מותר לעשות בשנת השמיטה.
למה? לכי בגלל שיש לי עציץ בבית, אני צריך להישאר חנוק בבית כל הזמן? כשאני פותח את החלון כדי להברר את הבית, אני רוצה קצת שיכנס אוויר צח הביתה, כדי שיהיה תחלופה של כל החיידקים שיש בתוך הבית. לא אכפת לי מהעציץ. עציץ גם ככה חי בתוך הבית, בסדר גמור, הוא מסתדר. אני לא יודע ממה הוא מסתדר, מקרני הפלורוסנט, מאיזה קרניים הוא כן מסתדר, אבל תכלס, דווקא מישהו הביא לי לא מזמן עציץ של ריחן תימני, יש לו ריח מאוד נעים, ברוך השם הוא כבר שבוע וחצי אצלי בבית, הוא לא רואה אור שמש, הוא לא רואה כלום, רק כוס מים נותנים לו פעם בכמה ימים, הוא בסדר גמור, נותן ריח טוב, הוא יפה, ממילה מה יוצא? אם אני עכשיו ארצה קצת אוויר, קצת שמש יפה, שמש חורפית, כן? אני רוצה לפתוח את החלון כדי לקבל קצת שמש, לא אכפת לי שהעציץ מרוויח על הדרך, אני מתכוון לעציץ עכשיו, אין שום בעיה. מותר לפתוח את החלון, אפילו שהעציץ על הדרך קצת נושם אוויר מבחוץ, זה בסדר גמור. אותו דבר, אני עוד מעט אדבר לקנות עציצים ופרחים. קניתם פרחים השנה כבר? קניתם. מותר לקנות פרחים השנה? לא פוסקים הלכה בטח מגויים. אני אביא לך חתיכת בשר, תגידי לי, זה בטח צדיק. לא עובד ככה. צריך לבדוק מי מגדל אותה. יש ברוך השם הרבה יהודים שמגדלים פרחים. דווקא הגויים אין להם הרבה שכל לגדל פרחים. היהודים יש להם יותר שכל. אז במילא... טוב. עכשיו, אדם שרוצה לעבור דירה בשנת השמיטה, ורוצה לקחת את העציצים שלו איתו. דיברתי איתכם, אני חושב, פעם שעברה על זה. האם מותר לעבור דירה ולקחת את העציצים איתך? אני עכשיו, העציץ נמצא בתוך הבית, ברגע שאני יוצא איתו לכיוון האוטו, פתאום הוא מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, והוא רואה אדמה יפה, אדמת ארץ ישראל. מיד הוא מתחיל, נושב מצד ימין, נושב מצד שמאל, לוקח מהאדמה. לכאורה, מה אמרנו מקודם? מותר לך לקחת עציץ שנמצא בתוך הבית, חנוק, מסכן, בלי כלום, להוציא אותו החוצה לחצר? אמרנו שמותר או אסור? אסור. למה? זה כאילו שאני נוטע אותו, כאילו אני מאכיל אותו בשנת השמיטה, וזה אסור. אבל כשאני עכשיו מוציא אותו לכיוון המסעית של העברה דירה, ורוצה איזה, אכפת לי עכשיו ממה שהוא נושם, לא נושם, אני סך הכל רוצה לעבור דירה. לכן אין בעיה, גם מי שרוצה לעבור דירה, ללכת ולעשות את זה, להעביר דירה. השאלה היא, מותר לקנות עציץ משתלות בשנה הזו? משתלה שאין עליה תעודת הכשר, שהיא עובדת על פי ההלכה, אסור לקנות ממנה בשום פנים ואופן שום צמח במהלך השנה. תזכרו את זה. משתלה שמוכרת צמחים למיניהם, עציצים למיניהם, כל מיני דברים יפים ונפלאים שהקדוש ברוך הוא עשה בעולם, בשנה הזו, אם אין להם תעודה שהם עומדים תחת פיקוח, כמעט קשה לי להאמין שיש כזה דבר, איך יכול להיות משתלה עם תעודת הכשר? אלא אם כן סומכים על היתר מחירה, זה עניין אחר. אבל משתלה, כל מה שהוא עושה הרוח במשתלה שעובד, כל הפעולות שהוא עושה הן פעולות אסורות בשנת השמיטה. אז מה הוא יעשה? יבוא לו הרב ויגיד לו שתי טיפות מים ולא שלוש טיפות. אל תחתוך פה ואל תחתוך שם. הוא יעזוב, ייקח חופש וילך. אז לכן, רוב ככל הסיכויים שמשתלות לא תמצאו כשרות, אז מי שרוצה קצת להכניס ירק אליו הביתה, שזה דבר יפה, קצת ירוק בעיניים. עכשיו לדוגמה, באתי מבני ברק לירושלים, שכחתי שיש גם שדות בעולם. חשבתי שיש רק בניינים בעולם. אתה סגור בבני ברק, אתה רואה רק בניינים, בניינים, כבישים, בניינים, כבישים, בניינים. פתאום אתה יוצא קצת, אתה רואה שדות, דשא, אז לפי החשבון הזה, אסור בשום פנים ואופן לקנות ממשתלה. אבל, אם הגעת עכשיו למשתלה, שיש שם עציצים ששנה שעברה סדרו אותם. יכול להיות, אני מתאר לעצמי, שאם היה בעל משתלה חכם, ורוצה באמת שלא להפסיד את כל הקליינטים, השומרי תורה ומצוות, בשנת השמיטה הוא הכין מצבור גדול של עציצים למחירה, רק שומר על הקיים. הסברנו את הכלל החשוב, כל דבר שבא לשמור על חיותו של העץ בשנת השמיטה, מותר לעשות את זה בשנת השמיטה. זאת אומרת, אם יבוא עכשיו איזה אגרונום, הוא מסתכל על העץ, שם לו את הזה על הדופק, ואומר, תשמע, העץ שלך הוא חולה. יש עצים חולים, כמו שיש מחלות בבני אדם, יש מחלות גם בעצים. אתה חייב לתת לו ויטמין E, ויטמין B, לתת לו כזה וכזה, כל מיני דברים, זבל כימי וזבל חי, זה זה. הוא אומר לך, דע לך, אם אתה לא נותן לו את מה שאני אומר לך עכשיו, העץ הזה אחת דתו למות או להתייבש. מותר לך לעשות את זה. למה?
הרמב״ם כותב, התורה, החכמים לא אסרו דברים שיגרמו לארץ ישראל להישאר שוממה. תארו לכם שכל הפרדסים, כל הצי הפרי בארץ ישראל, שנת השמיטה, אסור להשקות אותם, אסור לזבל אותם, שום דבר כדי לתת להם חיות. באים בסוף שנת השמיטה כל החקלאים, וארץ ישראל חלילה חלילה שוממה וחרבה. לכן אומר הרמב״ם, אז יתירו להשקות כדי צורכם של העצים, יתירו לשמור על הקיים כדי שהעץ יישאר איכשהו כמות שהוא במצב נורמלי. אז יכול להיות בהחלט שאותה משתלה של עציצים ופרחים בשנה השישית, בשנה שעברה, הכינו מצבור גדול של עצים, ולכן יהיה מותר לקנות, אבל כמובן צריך תעודת הכשר. מה הדין של פרחים? האם מותר לקנות פרחים מהבסטות היום בשווקים? בשווקים, בצמתים וכדומה. מה הבעיה בפרחים? קודם כל, בעלך בעזרת השם כל שבת תקנה לך פרחים. תגידו אמן, כדאי לכם. אני לא יודע איך זה עובד, אבל אתה מביא לי אישה פרחים? תביא לי פרח, אני אסתכל, וואלה, פרח יפה, תודה רבה, תהיה בריא, אבל האישה, הפרח משפיע עליה, לא יודע מה, אפילו הצבנת אותה כל השבוע, לא ראת את הזה ולא עשת כלום, סוף שבוע אתה בא עם פרח, נשכח הכל. טוב, והלך הביא לך פרח, יפה מאוד, איזה פרח חמוד, יפה, צבע, מאיפה קנית, כמה עלה, וכולי. אחרי זה, אני צריך לדעת, האם הפרחים האלה יש בהם קדושת שביעית או לא? למה? אני רואה את הילדה שלי מתאמנת עכשיו בלספור, יש גיל שמתחילות לספור. אז היא מוציאה עלה, 1, 2, 3, מוציאה עלה, עלה. עכשיו, אם הפרח הוא קדוש בקדושת שביעית, אז אני צריך להגיד לו, גברת, מספיק, אלו, זה קדוש בקדושת שביעית, לא ניגוע. אבל אם הפרח לא קדוש בקדושת שביעית, אז יאללה, תחתכי, תעשי מה שאת רוצה, אם היא מרשה, זה בסדר. התשובה היא כך, אם אין לו טעם ולא ריח, אין לו קדושת שביעית. זאת אומרת, רוב הפרחים היום שקונים מהחנויות, אין להם ריח ואין להם טעם. הם יפים, הם מייפים את הבית, אבל אין להם ריח. יש כמה סוגים, ורדים, שושנים, השושנים האלה, האדומות, היפות, בדרך כלל להם יש ריח נעים. אבל רוב ככל הפרחים הרגילים, אין להם ריח. וממילא, אם אין להם לא ריח ולא טעם, אין עליהם קדושת שביעית. זאת אומרת, אתה יכול לקחת את הפרח, לתת לילדים לשחק בהם, כשהפרח כבר מתחיל ככה להיות יבש קצת, אתה יכול לזרוק אותו לפח האשפה, אין בו שום קדושת שביעית. עכשיו, מה הבעיה כשאני קונה פרח מאותו יהודי שמוכר בבסטה? החשש שלנו שאותו יהודי זרע את הפרחים הללו בשנת השמיטה, והשקע אותם בשנת השמיטה, טיפח אותם בשנת השמיטה, בקיצור, במילים פשוטות, עבריין. והעבריין הזה בא ומוכר לי פרחים, כשאני אלך ויקנה ממנו את הפרחים הללו, זאת אומרת, מה אני גורם לעבריין הזה? שימשיך להיות עבריין. מה הוא אומר? ראי זה יופי, קנו את כל הפרחים, קדימה, לעבודה. עוד פעם ילך לזרוע פרחים. זאת אומרת שאני מסייע ביד עוברי עבירה. אותו עבריין ששתל את הפרחים במשך השנה, שנת השמיטה, שראה כשמגיע הקניין שלו, המפיץ שלו, ואומר לו, חביבי, נגמרו כל הפרחים, זה מחזק את ידו. הוא ילך ויזרע שוב פעם משנת השמיטה. זאת אומרת, בעקיפין יוצא, שכשאני קונה כזה פרח ששתלו בשנת השמיטה, אני מחזק את אותו עבריין שגידל את הפרחים משנת השמיטה, וזה אסור לי לעשות. לא בגלל הקדושים, בגלל שהוא זרע. מותר לו לזרוע פרחים? פרחים בלי קדושת שביעית, מותר לזרוע? אסור לזרוע כלום. שום דבר אסור לזרוע בשנת השמיטה. היא שאלה שאלה, היא אמרה, אם אין בהם קדושה, אז מה הבעיה? הסברתי שלא קשור לקדושה של הפרחים או לא קדושה של הפרחים. לזרוע בשנת השמיטה, גם אם אתה זורע, לא יודע, דבר שאין בו קדושה בכלל, אסור. עצם הזריעה היא פעולה שאסורה. אז אין פרחים השנה, לא, יש פרחים, תהיו רגועים, אפשר לקנות פרחים השנה. חסכוני מאוד. פלסטיק זה רעיון מצוין, אבל מניסיון, ניסיתי את זה פעם, מניסיון, כבר האישה לא מתרגשת ממנו. מה, אתה כל שבוע תבוא תן את אותם פרחים? זה לא יפה. אז רגע, מי שיכול וגר ברכוזים חרדיים כגון ירושלים, בני ברק, אז בהחלט כדאי מאוד להיכנס לחנויות שעומדות תחת פיקוח. זאת אומרת, תעודת הכשר, שהכל פה יבול נוכרי. או ישנם פרחים שמגיעים גם מחוץ לארץ, מהולנד וכדומה, ודאי וודאי שמותר לקנות פרחים שכאלה. ישנו סוג שני, כן, של פרחים שיש עליהם חותמת של היתר מכירה,
מותר לקנות גם פרחים שכאלה של יתר מחירה. עוד מעט אני אסביר לגבי פירות וירקות של יתר מחירה מה קורה איתם. כרגע אני עומד על הנקודה של פרחים. פרחים שיש עליהם מדבקה עם חותמת של יתר מחירה, אין שום בעיה, גם כן מותר לקנות. מעיקר הדין, גם פרחים שנמצאים בצמתים שעוברי הדרך עוצרים וקונים, מעיקר הדין מותר לקנות אותם בשנת השמיטה. אני חוזר, פרחים שמוכרים האנשים בצמתים למיניהם ברחבי הארץ, מותר מעיקר הדין לקנות אותם בשנת השמיטה, אבל המחמיר בזה תבוא עליו ברכה. למה זה מותר? בגלל שיש כמה ספקות. קודם כל, יכול להיות רוב הקרקעות בארץ ישראל מכרו אותם ביתר המחירה. עוד מעט אני אסביר לכם מה זה יתר מחירה. אני יודע שיש חוסר ידיעה גדול. יתר מחירה, יתר מחירה. מה זה יתר מחירה? את מי מכרו? טוב, רוב הקרקעות בארץ ישראל נמכרו בהסכם של יתר המחירה. וגם ישנם הרבה פרחים שמגיעים מחוץ לארץ, בתוספת לזה שישנם חקלאים ערבים שבגבולות ארץ ישראל, אבל הקרקעות בבעלותן, והם אלו שמגדלים את הפרחים. לכן רוב גדול מאוד של הפרחים שמסתובבים אצלנו הם פרחים שמותרים. רוב גדול מהפרחים שמסתובבים אצלנו בשווקים הם פרחים מותרים. ולכן לפי החשבון שהסברתי, מותר יהיה להשתמש בפרחים כאלה בשנת השמיטה, לקנות אותם. ואמרנו, קדושת שביעית או לא קדושת שביעית, צריך לבדוק אם יש בהם ריח או אין בהם ריח. אם יש בהם ריח, אז הם קדושים בקדושת שביעית. אם אין בהם ריח, אז מה הדין שלהם? אין להם קדושת שביעית. עכשיו, שאלות אבל בקצרה. כן. לא, רוב הפרחים הם בסדר. כל זה פריש מרובה פריש, זה מותר. כן. אם הם ריח מותר לקנות, אבל תשמרי עליהם מקדושת שמיטה. זאת אומרת, אל תזרקי אותם לפח אחרי זה. תשימי אותם בסקית ניילון ואחרי זה תזרקי לפח. אחרי שתגמר השנה? לא. הפרח כבר, נגיד, עמד שבוע באגרטל, אוקיי? הוא כבר נהיה יבש, את רוצה לזרוק, אל תזרקי לפח, תברדי, תשימי בסקית ניילון ותזרקי לפח. כן. האזרוק של סוכות, אז יש כאלה שנוהגים לעשות ריבה? אין, יש. אני שמעתי שזה בעיה השנה, אתה עושה את זה? שנה אין בעיה, שנה הבאה תהיה בעיה. כן. ומשתלות אסור? משתלות אסור לקנות. אלה אפילו שנמצאים בתוך העיר ו... בטח, מה עושה במשתלה עכשיו? שאנחנו יושבים פה, מה הוא עושה? הוא מכין, מסדר את הצמחים, עוזר, גוזם, עושה, כל המלאכות האסורות הוא עושה. לא, האנשים שעומדים אפילו בתוך העיר, בימי שישי. של פרחים, מותר לקנות, אמרתי, מעיקר הדין מותר. לא, לא בטוח. למה? כי את לא יודעת מאיפה זה הגיע. אולי זה הגיע מהולנד. משתלה, מי מכין את העציצים? במשתלה הוא מכין את העציץ, לא? אם במשתלה של הערבי והוא מכין אותה, מותר. אבל אם הוא קונה את זה מישראל, אסור. כן. רציתי לדעת איך אני יכולה לדעת ששקט יעציץ, כי אין בזה צורך. תנסי, תעשי ניסיון. תשקי פעם בשבוע. אם בסוף השבוע הוא יתחיל ככה לרדת למטה ולהתעייף, אז תדעי שהוא צריך פעמיים בשבוע. אם הוא יהיה בסדר, אז פעם בשבוע. אם אין, אני יכולה לקנות, אבל אני לא יודעת בטעם. יש פרחים עם טעם? לא, אני לא יודעת בטעם, אבל. לא, אין פרחים עם טעם. הכוונה זה נענה, נענה ודברים כאלה. אז לא עושים נענה, נענה. נענה יש בקדושה שביעית. כן. מותר לי לשפוך דלי מים, כתבתי דלי מים לאדמה. שר לך מים יעני בדלי? זה מים עם סבון? סתם, נכון? תשפחי לכביש, אין לך כביש באזור? לא כדאי לשפוך באדמה. תראי, ישנם מקרים כשאת שוטפת הרצפה, כן? ויש לך את החור הזה שממנו מוציאים את המים, אין לך ברירה, מה תעשי? מותר, כי זה לא אכפת לי, אבל לקחת בידיים לשפוך על הזה, זה אסור. זה עם סבון, אבל מי יודע, אולי הם אוהבים סבון. לא יודע, אני לא בדקתי. כן. כן. לא. היא שאלה שאלה, עכשיו היא אוכלת מלפון חמוץ. יש את הצ'ופצ'יק שלמעלה, מהמלפון החמוץ, שהיא לא רוצה לאכול. האם מותר לזרוק את זה לפח ההשפעה או אסור? אז קודם כל, כמעט ולא שייך מלפפון חמוץ שקדוש בקדושת שביעית. מה שאני אמרתי, שאסור לזרוק ולהפסיד את הפירות, זה דווקא פירות שקדושים בקדושת שביעית. למשל, תפוח היום, שאני קונה מהשוק תפוח, הוא קדוש בקדושת שביעית או לא? לא. די, נגמר השאלות, עכשיו עוד שאלה, כן.
נכון, מותר, כן. והשאלה שהיא שאלה, למה אסור להתחת מיהודים ואיפה שהוא מוכר אותם? כאילו, איפה התקבלה שהוא מוכר אותם? במשתלה. איפה מוכר את עצים? במשתלה, אסור. אזרחים שהוא מוכר במשתלה גם אסור. תלוי, אם הוא גידל אותם, אל תגיד לזה. אם זה, את לא יודעת מאיפה מותר, כן. רק לגבי תפוחי אדמה ובצל, אמרו בצורות שלי שאפשר לשים. כבר אני אגיד לך, תפוח אדמה ובצל. עד חנוכה אפשר לאכול תפוח אדמה מהשוק. מה עוד רצית? בצל. בצל ירוק זה ג' תשרי. בצל ראש פורים. כן. לא מעשרים במשנת שביתה, נכון? אם מישהו אוכל יותר מכירה צריך לעשר. לברכה. כן. לדשא? אני מבין אותך. אבא שלך אומר לך שאת שוטפת, הוציא את המים לגינה כדי שהדשא יהיה טוב, או שלא לא בכוונה? לא, כשאני שוטפת את הבחוץ, חבל על יד הדשא, אני שוטפת עם הצינור, אז לא נשתפו. לא, אל תשים צינור. שטפי, אבל כמות קטנה של מים. בצינור זה כבר ממש כמות גדולה, שנראה כאילו את רוצה גם להשקות. או שתשטפי, למשל דשא, את כמה פעמים בשבוע משקים דשא? תשטפי את הבית ביום שצריך להשקות את הדשא. הבנת? נגיד צריך להשקות את הדשא פעמיים בשבוע, אני לא יודע. תשטפי את הבית פעמיים בשבוע, ועל הדרך גם תמשיכי להשקות. הרווחת משני הצדדים. נמשיך הלאה. האם מותר לקחת פרחים, שהרבה פעמים יש חלק מהפרחים שהם פרחים סגורים, ולהניח אותם בתוך הגרטל עם מים, ובמהלך השבת רואים איך שפתאום הפרחים כאלה יפים נפתחים? זאת אומרת, שעל ידי זה ששמתי את הפרחים הללו בתוך האגרטל, גרמתם להם להשתבח ולהיפתח. האם זה מותר או אסור? התשובה היא שמותר לכתחילה להניח פרחים בתוך הגרטל של מים. כי הציץ אפילו אמרנו שאם הוא נמצא בתוך הבית יש לך רצפה למטה ותקרא למעלה, מה הדין? יש לו קדושת שביעית? אפשר לעשות בו הכל. כל שכן באגרטל שזה רק מים, שזה לא אדמה בכלל, שיהיה מותר להכניס את הפרחים לתוך האגרטל, אין בזה שום בעיה. מי שאוהב לפצח גרעינים, וזה לא כל כך יפה לפצח גרעינים ברחוב, בוא נגיד שזה לא מועיל בשידוכים. אבל בכל מקרה, או נגיד אכלתם אפרסק בפארק, איפה אני עכשיו? אין פח, ויש לכם גרעין ביד, עיף אין כה וכה, ויער כי אין איש, רך, ורוצה לזרוק את הגרעין של האפרסק על הרצפה, אף אחד לא רואה. קודם כל זה לא יפה. מה זה אף אחד לא רואה? תהיה בן אדם, אתה רוצה עכשיו שיבוא אליך לחלל לך את הבית, אז למה אתה מלכלך לאחרים? לא יפה, לא מכובד. תזרוק בפח השפע, תלך עוד קצת ברגע, זרוק בפח השפע. אבל נניח ואתה עכשיו, לא יודע, לא בא לך להקשיב לי ואתה אומר אני זורק על הרצפה. הבעיה היא שבשנת השמיטה, אם תראו פעם ספסלים, של אלו, אתם יודעים, משווי קרנות, אלו שהם שעמם להם בשכונה, בדרך כלל יש את זה בשכונות של יושבים ככה כל היום על הספסלים, פצחים גרעינים, תמיד תראו שם באזור שגדלים חמניות. כן, גדלים חמניות. כמובן רק אם יש אדמה, לא מהכביש יגדלו חמניות. הכוונה, אם יש אדמה, יגדלו חמניות. למה? כן, באמת, כי פעמים שזורקים, הוא פספס גרעין אחד, מרוב שהוא בלחץ שהוא מדבר, הוא פספס גרעין אחד, וזה רק גרעין על הרצפה, הגרעין הזה נפל, לא יודע איך הגיע לו מים, לא הגיע לו מים, וגדל שם החמניה. אז זה מותר או אסור? זה אסור. למה? זה ממש זורע. אם אתה זורק במקום שבני אדם הולכים שם, למשל, שביל אפר, שביל שאנשים הולכים שם, מותר לזרוק. למה? מקום שאנשים הולכים בדרך כלל לא גדל כלום. כי הדריכות שלהם כבר לא נותנות לו מסכן, רוצה לגדול, והם תח, מורידים אותו כל פעם, לכן הוא לא גודל. אז זה מותר. אבל במקום שישנו סיכוי שיגדל שם פרח יפה או איזשהו עץ וכדומה, בשום פנים ואופן אסור לזרוק שם גרעינים. האם מותר לכסח דשא בשנת השמיטה? ככה. אסור לי לעשות פעולה, תזכרו, שמשבחת את הדשא. אם הדשא צעיר ועדיין לא התמלא כל צורכו, כל גזימה של הדשא משבחת אותו וגורמת לו לגדול טוב יותר. ולכן אסור לגזום דשא שעדיין לא נתמלא כל צורכו. היום ברוך השם יש את השיטה הזו של הקרים של הדשא,
כן? קרים של דשא באים שמים וגמרנו. זה יעני הכל מוכן. אבל עדיין מי שזורע את הדשא ככה בשורות שורות ומחכה שהוא יתפשט, דשא כזה, אם הוא לא גדל כל צורכו, אסור לגזום אותו בשנת השמיטה, אפילו שאתה לא מתכוון, אתה לא מתכוון ליפות אותו או לעשות אותו טוב יותר, אפילו אחי, אסור לגזום אותו בשנת השמיטה. אותו דבר לגבי עץ שיח מטפס, מה שקוראים גדר חיה. גדר חיה שבדרך כלל עושים כדי שיהיה מסתיר מהרחוב למה שקורה בפנים. אותו דבר, האם מותר לגזום את הגדר החיה בשנת השמיטה? זה תלוי. אם הגדר חיה כבר מלאה כל צורכה והיא מסודרת יפה, כל החורים שבעץ כבר מלאים, והגיזום בא רק לנאות את העץ הזה, לעשות אותו יפה יותר, זה מותר. למה? כי לא אכפת לי עכשיו כשאני גוזם אותו, אני לא מתכוון לשבח אותו, והוא גם לא צריך את זה. ברגע שהוא מלא כל צורכו, הוא לא צריך את השיבוח שלי בגזימה. לכן יהיה מותר לגזום את הגדר החיה. אבל במידה והגדר החיה עדיין צעירה, והיא לא הגיעה לשיא כוחה, היא לא מלאה, אסור יהיה לגזום אותה בשנת השמיטה. זה לגבי גזימה, אותו דבר. אולם, יש מקומות שישנם חלילה לא עליכם נחשים או חששות של שריפה. בדרך כלל זה מתחיל בקיץ, יש עשבים צהובים, כשיש ימים חמים ישנו חשש גדול של שריפה. אם יש חשש כזה, מותר לקסח את העשבים, אבל לא לעקור אותם לגמרי. מותר לקסח אותם, זאת אומרת להביא מקסחה או עם מספריים כאלה גדולות לחתוך אותם. אותו דבר גם אם יש חשש לנחשים והדשא הוא גדול, אפילו שהדשא לא הגיע לכדי גידולו, הוא לא הגיע לשלב שהוא גדול בצורה כזו שהוא לא צריך את הגיזום, עדיין מותר יהיה לגזום אותו בשנת השמיטה, כי כל מה שאני גוזם זה משום חשש נחשים, ונחשים כידוע לכן זה דבר מאוד מסוכן, לכן יהיה מותר לגזום אותו בשנת השמיטה. לא לעקור אותו, לגזום אותו. אותו דבר את העשבים, עשבים שוטים יהיה מותר לגזום אותם, או חשש שריפות שיהיה מותר לגזום אותם. נמשיך הלאה. האם מותר לחתוך בשנת השמיטה את העלים של העצים, או את כל מה שרוצים לגזום מהעצים בשנת השמיטה, הוא אסור? התשובה היא, ישנם מקרים, אני אתן לכם דוגמה, של עלים יבשים או ענפים יבשים שגדילים על העץ והם מזיקים לעץ, והעץ משקיע המון כוח כדי לגדל אותם. אז מה עושים? כדי שהעץ יהיה לו יותר קליל ונעים, חותכים את הענפים האלה. זאת אומרת, חותכים את הענפים על מנת לשבח את העץ. זה נקרא גיזום. אסור לעשות את זה בשנת השמיטה. כשאני חותך את הענפים על מנת לשבח את העץ, זוהי פעולה אסורה. אבל אם אני גוזם את הענפים על מנת להשתמש בהם, כגון לצורך שחך בסוכות, כן? אז אין שום בעיה. למה? כי הגזימה היא לא לשם השיבוח של העץ, אלא אך ורק לצורך סוכה. שדה שהתלכלכה, התלכלכה לכם הגינה, האם מותר לנקות אותה בשנת השמיטה? נגיד עכשיו אתם נמצאים בכזה פארק עם דשא וכדומה, ואתם רוצים עכשיו לנקות את המקום שישבתם ואכלתם, מותר לנקות או אסור לנקות? התשובה היא מותר לנקות. למה מותר לנקות? כי זה לא לשבח את הקרקע, אלא רק ליפות. הסברנו כבר כמה מותר להשקות את השדה בשנת השמיטה. אם זה לצורך כדי שלא ימותו הפירות והירקות, מותר. בוא נגיד ככה, בקיץ, כן, מותר להשקות כמה שהעץ צריך כדי שלא ינזק. בחורף, בעיקרון אסור להשקות. זאת אומרת, מי שיש לו דשא וכדומה, וברוך השם, הקדוש ברוך הוא מוריד לנו הרבה גשמים, ואין לנו בעיות עם החלילה חלילה שנת בצורת, בחורף יהיה אסור להשקות. למה יהיה אסור להשקות? כי גם ככה הגשם משקה את הפרחים, את העצים. נמשיך הלאה. אדם שיש לו בבית עץ לימונים, עץ רימונים, עץ תפוזים, עץ תאנים, עץ סברס אפילו, חייב על פי ההלכה להפקיר את השדה, את העצים שלו, שכל אחד יוכל לבוא ולקחת כאוות נפשו. ככה ההלכה. לקחת שלט, לכתוב עליו הפקר ולשים על העץ. או, היא שואלת שאלה יפה,
אני השקעתי בבית שלי הרבה כסף, שמתי שם כל מיני דברים יפים, יבוא עכשיו כל הפלחים וכל הזה, ייכנסו אליי לשדה, יעשו לי שם ונדליזם, יערסו לי שם את כל ה... זה בעיה? אז קודם כל בוא נלך מהקל אל הכבד. אדם שיש לו עצי פרי בבית חייב להפקיר אותם נקודה. להפקיר אותם לכולם. שכל מי שירצה, כן, כן, מותר לך להיכנס, את עוברת, מותר לך לקחת. את, עכשיו תלכי בירושלים עיר הקודש. עכשיו עוד לא תראי שלטים של הפקר, למה? כי הפירות עדיין לא קדושים מקדושת השביעית. אתן לכם דוגמה, אוקיי? בסדר? לימון. מתי מתחיל התקופה של הלימון? חודש אייר מתחיל הקדושה של הלימונים, אוקיי? אייר. אבוקדו למשל חודש אב, כל דבר בזמנו, זה בתקופה הזו שמגיע הגדילה שלו, אמרנו, אתם חייבים להפקיר. אבל מה קורה? הרבה פעמים אתה תלך בבני ברק, אני מצטער לעצמי שגם בירושלים, ואתה תראה שלט, העץ הזה הפקר, העץ הזה הפקר, העץ הזה הפקר. אבל מה קורה? תאר לך עכשיו, יש לידי מישהו איזה עץ יפה של שסק או דברים כאלה, חגיגה, ילדים על כל העצים, וואו, זה... כל בני ברק נמצאת אצלך בגינה, אחרי שיצאו מזה, לא נשאר לך העץ, לא נשאר לך גינה, לא נשאר כלום. זה בעיה גדולה, מה נעשה? אז שני אפשרות אחת, ולכתוב פתק. העץ הזה הוא הפקר. מי שרוצה, יגיע בין השעות 3 בלילה ל-4 בלילה ויקח. לא, סתם אני שוחק. צריך להגיד שהיה נורמלי, להגיד, נגיד, מ-2 עד 3, 1 עד 2, 4, שעה מסוימת שיבוא ויקח את המפתח, ואתה תפקח שלא ירסו לך את הגינה. זה לא מקביל. כל העצים הם הפקר. אני לא לוקח כלום. אתה רוצה לקחת? פדל. תיקח כמה שאתה רוצה. אבל הגינה שלי לא הפקר. הכיסאות, זה שיש לי, האופניים של הילדים שלי שנמצאים בגינה, הם לא הפקר. למה? אם תפקיר את הגינה, נשארו שם אופניים? לא יישארו אופניים. אם יש לו כלב, יישאר כלב, בבני ברק מסכן, יעשו אותו... הייתם פעם כלב בבני ברק? אם תראו 100 ילדים שעומדים במקום אחד, זה כנראה או חתול או כלב שבאזור. אז בקיצור, פעם הגיע חמור לבני ברק, בני ברק הושבתה. כל עצמו אוטובוסים, הכל. חמור! בקיצור, אז אין שום בעיה לבוא ולשים פתק שהעץ הוא הפקר, ובמילא מי שרוצה יבוא בשעות מסוימות. ישנה עוד אפשרות, תקטוף אתה את ה... למה, מה קורה? עץ, אם אתה כותף את הפירות בצורה מסוימת, העץ נשאר טוב. אבל אם כותפים אותו בצורה ברברית כזאת, בלי שום תשומת לב, חותכים ושוברים, העץ מאבד מכוחו. אז ישנם כאלה שאומרים, אני לא רוצה להפקיר את העץ שלי, למה? באים כל החבר'ה, חותכים, כותפים, בסדר, תיקחו את הפירות, תהיו בריאים. אבל מה העץ עשה לכם? הורסים את העץ. אז מה העצה יעוצה במקרה שכזה? פשוט מאוד. תהיה אתה אחראי לקטוף את כל הפירות. תקטוף אותם מהעץ בצורה מסודרת, תניח אותם בארגזים, תקטוב על הארגזים, הפקר כל מי שרוצה יבוא ויקח. וממילא, לא ייכנסו לך הביתה, אתה יכול להניח את זה למדרכה ולהגיד, כל הפירות הם הפקר. וממילא לא יעשו לך בלגן בזה, לא ירסו לך את העץ, והכל בעבל, מקומו בשלום. זה עצה מצוינת. אני עכשיו, נניח, אוהב אפרסקים, או רימונים. עכשיו זה לחזק או לחרימונים, מיץ רימונים. אומרים שזה בריא מאוד. ואני עכשיו מגיע, ואני רואה עץ רימונים, שכתוב עליו, הפקר. פותח את הדלת, נכנס. כמה מותר לי לקחת? תנחשו, 1, 2, 3, 4, כמה שאתה רוצה. קח כמה שאתה רוצה. אין הגבלה על כמה שאתה יכול לקחת. יעני, מעיקר הדין, מותר להביא מסעית, תעמוד בצד, יאללה, תעמיס, סע לשלום. לא תוכל למכור את זה, אבל יהיה לך לכל הילדים לכל השנה פרסקים, או רימונים. אבל בעל הלימונים, בעל הבית, אסור לו לקחת יותר מכדי סעודתו, משלוש סעודות. זאת אומרת, כשאתה קונה, למשל, רימונים הביתה, כמה אתה קונה? קילו? מותר לך לקטוף קילו. אתה קונה 2 קילו? מותר לך לקטוף 2 קילו. יותר מזה אסור לך לקטוף. למה? מה יקרה? אותו בן אדם שהוא בא על הבית, מה הוא יעשה? הוא ישים את השלט הפקר, מיד אחרי ששם את השלט הפקר, הוא לא חוטף את כל הפירות ומכניס הביתה. אז מה, מה עשינו בזה? הרי התורה אמרה, ואכלו אביוני עמך. שאני מי שלא אוכל כל השנה פרסק, יהיה לו גם עכשיו לאפשרות לאכול לפרסק. יש אנשים חכמים. יש למשל, מושב קוממיות. מושב חרדי ברוך השם.
שומרים קלה כבחמורה. מפקירים את כל השדות בשנת השמיטה. איזה פירות, יא חביבי, אתה בא, עזרת השם בקיץ, איזה פירות, הכל הפקר. הכל הפקר. אתה יכול לקחת כמה שאתה רוצה, אבל הם גם את זה עכשיו לא נותנים, יש אוצר בדין. עוד מעט תסביר לכם מה זה אוצר בדין, אבל בעיקרון נניח אתה עכשיו נמצא בצפון, ובהחלט יכול להיות, אתה נוסע על איזה צימר, נוסע עם האישה, עם הילדים, ואתה רואה פתאום איזה שדה כתוב עליה הפקר. כנס, תבחר לך איזה פרי יפה וטעים, תברך עליו ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, בורא פרי העץ. מה עם תרומות ומעשרות? מה עם תרומות ומעשרות? לא צריך תרומות ומעשרות. גם אם לקחת את זה אלייך הביתה, לא צריך תרומות ומעשרות. למה? כי הכל בא מן ההפקר, וזה מותר לכתחילה, יאכלו ענבים ויסברו. אוקיי, שאלות, אבל בקצרה. כן. התשובה היא, הנה חינם, יבואו גם אחרים, אבל האביונים ייהנו מזה או לא? יופי, מספיק. גם טוב. כן. מותר להשקות רק שלא ימותו. כן, אבל אז תכניסי אותו הביתה. הכנסת אותו פעם אחת הביתה, אסור להחזיר אותו חזרה. נכון, בפסח אסור לגעת בו. כן. שאלה יפה. שואלת שאלה יפה. בהיתר מחירה, למה אמרתי שצריך לעשות מעשרות לחומרה? התשובה היא פשוטה. מי שהיה פה בשיעורים שלמדנו תרומות ומעשרות, אז אני זוכר בטח שאם גידל את זה גוי ובית האריזה שארז אותם היה יהודי, חייב תרומות ומעשרות, כי זה נקרא נתמרח ביד ישראל. הבנת? לכן היתר מחירה, אני חושש שהגוי גידל אותם, כמעט בטוח שהיהודי מריח אותם. ותכלס היהודים עובדים שם, אז היהודים מריח אותם, צריכים תרומות ומעשרות. כן? בלי ברכה? בלי ברכה. כן? עוד שאלה, לגרטלים הפרחים, אתה עושה סוכר שזה משבח את ה... סוכר משבח? כן, זה מערכת ה... אין בעיה, מותר. רגע, נכון שרושים שאלת, זה הפקר בין השאר, יש מינימום זמן שצריך לזה הפקר? כן, אל תעשי דקה. מי יכנס בדקה? צריך נורמלי, שעה. כמה זמן צריך לתת לאנשים שיכנסו? מ-5 עד 5:10. הוא לא יספיק, הוא תיתן להם שעה, שעתיים שיכנסו. ובעל הבית שמותו לקטוף לעצמו, זאת אומרת, הוא כותב רק פעם אחת, או כשנגמר לא יכול... פעם בשבוע עושה קניות, קונה בשוק, כל דבר. כמו שהוא קונה בשוק, ככה הוא לוקח מהעת שלו. כן. גת. הגת התימני. כן. אבל מה עם הרבה מה... היא שואלת עכשיו לציבור התימני. האם מותר לקנות גת? האם מותר ללעוס גת? אז גת, יש כלל בהלכה שאומר, במה יש קדושת שביעית? דווקא במאכל אדם או במאכל בהמה. אבל דבר שהוא לא מאכל אדם ולא מאכל בהמה, אין בו קדושת שביעית. וגת הוא לא מאכל אדם ולא מאכל בהמה. אז במילה אין בו קדושת שביעית. אני אמרתי את זה בשיעור, קם לי תימני, אמר, מה? זה לא מאכל אדם, לא בהמה? אמרתי לו, יא חביבי, אתה אוכל את זה או לא עס את זה? אמר לי, אני לא עס. אבל אתה אוכל, אתה לא אוכל. צריך להיות מאכל אדם. השאלה היא בקיצור, בקצרה, האם מותר לקנות גת או למכור גת? יש מחלוקת בפוסקים, האם גת יש בו קדושת שביעית או לא. הכי טוב, כשהוא מוכר, עם כל להם ביחד איתן סוכריה. יעני, הוא מוכר להם שקית של גת, ישים להם סוכריה, ויגיד להם ככה, אני מוכר לכם את הסוכריה ב-15 שקל, והגת על חשבון הבית. ואם זה נקרא אבלה. אתה מותר להזכיר את זה למישהו, לא של כל השנה הזאת, שבחור דתי, הוא בטוח פה רגע מה לעשות. שאלות שאלה יפה. יש להם עצי גת, האם מותר יהיה להזכיר את כל עצי הגת האלה למשך שנה למישהו אחר? כן? מותר? למה לא? שעשה איתו גם בעבלה, אם תן לו משהו אחר, ועל הדרך יתן לו את הכסף של השכירות. כן. אמרתי לכם. טוב, תרשמו מהר, אני אגיד לכם את כל הפירות. מהר, מהר. אבוקדו בחודש אגסים, חודש סיוון, אפרסמון חודש אלול, אפרסק חודש אדר, הגויבות מחודש אב, הלימון מחודש אייר, זיתים בחודש אב, חבושים בתמוז, חרובים באלול, חרובים יש מלא תולעים, לא כדאי לכם? מישמיש,
באייר, מנגו מתמוז, ענבים מניסן, סברס מחשוון, קיווי מאלול, קרמבולה מחשוון, רימון מחודש אב, שסק משבט, ט"ו בשבט הגיע, כבר מתחיל השסק, שקדים חודש אלול, תאנה בחודש אייר, תמר באלול, וואו, סוף השנה, תפוח בחודש תמוז. מספיק, מי שלא שמע, תצלמו את זה אחרי זה. עכשיו שימו לב רבותיי, אני מדבר עכשיו על נושא חשוב. יש בעיקרון בחנויות שלושה סוגים של דברים. אני מדבר על הרשתות החרדיות. אתם תבואו לחנות ואתם תראו פתק גדול, יבול נוכרי. פתק עוד יותר גדול, אוצר בדין. ועוד פתק שכתוב עליו יבול שישי. מה זה אומר? זה אומר בעברית פשוטה, יבול שישי, אין בו קדושת שביעית בכלל, מתנהגים בו כרגיל. יבול נוכרי, אין בו קדושת שביעית בכלל, מתנהגים בו כרגיל. מותר לזרוק לפח האשפה, מותר לעשות בו הכל. יש דעת החזון איש שמחמיר ביבול נוכרי. לשמור על זה בקדושת שביעית, בדרך כלל האשכנזים נוהגים בזה להחמיר, הספרדים לא נוהגים להחמיר בזה. ולכן אין שום בעיה ביבול נוכרי לזרוק את זה לפח האשפה. אוצר בדין קדוש בקדושת שביעית, וחייבים להתנהג בו בכל החומרות של קדושת שביעית, שאני אלמד אותם בהמשך. אבל צריך לזכור, זה שקניתם מרשת חרדית, לא אומר שלא תהיה לכם בעיה עם הפירות בקדושת שביעית. אוצר בדין כולו קדוש בקדושת שביעית. זה לגבי רשתות חרדיות. תרומות ומעשרות לא צריך לעשות משום דבר ממה שהזכרתי עד עכשיו, במיוחד ברשתות חרדיות, ששם גם אם יש בעיה של תרומות ומעשרות, ישנם משגיחים שמעשרים. אותו דבר מי שהולך בשוק מחנה יהודה, שזכיתם ברוך השם בירושלים שיש לכם שוק עם חנויות קשרות למהדרין, אז תבחרו לכם, מי שלא אוהב בעיות בחיים יקנה יבול נוכרי או יבול שישי, או כמובן יבול חוץ לארץ. ולכן ערבה ואלת, דרך אגב, זה נקרא חוץ לארץ. אז מי שגר באלת ויש לו בעצים ודברים כאלה, אין לו שום בעיה, תאכל כמה שאתה רוצה, תזרוק. הוא יכול השיעור הזה לשמור אותו למקרה שהוא יעבור לאזור בני ברק ירושלים. זה לגבי רשתות חרדיות. אז אם אתם רוצים עכשיו הולכים בשוק ואתם חפשים מה לקנות, פשוט מאוד תקנו דבר שאין בו חשש, יבול נוכרי או יבול שישי. אוצר בדין, אוצר בדין אסור לקנות אותו בקילוגרמים. עוד מעט אני אסביר מה זה אוצר בדין. אתם יודעים, אני אסביר לכם עכשיו מה זה אוצר בדין. אנחנו אמרנו בהתחלה שכל יהודי שיש לו קרקע, עצים וכדומה, חייב להפקיר את הקרקע לכולם. עכשיו, מה היה קורה כזה מצב? נגיד מושב קוממיות, אוקיי? יש להם שם, ברוך השם, הרבה קרקעות של עצים ויבולים יפים. מגיע שנת השמיטה, כולם מפקירים את השדות, כולם אנשים יראי שמיים מפקירים את השדות. בא איזה אחד רמאי, מעמיס במסעית את כל הפירות והירקות שלהם, הולך מוכר את זה אחרי זה. או היו מקרים אחרים שהיו באים והורסים את העצים, אז שאומרים ביידיש ונדליזם, היו עושים שם חגיגות. אז זה בעיה גדולה. והיה גם מקרים שהחקלאים לא הסכימו להפקיר. למה החקלאים לא הסכימו להפקיר? אמרו החקלאים, שנה שביעית אני מפקיר את השדה, אני בא במוצא שנה שביעית סדום ועמורה, אחרי המהפכה, לא לפני, אחרי המהפכה. למה? קטפו, שברו, הרסו, טיפסו על העצים, חתכו את הפירות בצורה לא טובה. זה גורם נזקים עצומים. מצאו פתרון פשוט. עשו את בית דין שליחים להיות אחראים על כל השדות של החרדים. אנחנו עכשיו לא בעלי הבית, הולכים לבית הדין, אומרים להם, קחו את המפתחות של העסק, תהיו אתם אחראים. בית הדין, מה עושה? הולך ומביא פועלים מקצועיים שקוטפים את הפירות מהעצים בצורה מסודרת ומחלק אותם במחיר עלות. זאת אומרת, כמה עלה לך לסחור את הפועלים
המקצועיים, כמה עלה לך להביא את המסעית שתביא את זה עד לבני ברק או לירושלים או לכל מקום? תעשה שכלול של כל הדברים. לפי החשבון הזה יצא שקילו עולה בסך הכל 3 שקלים, אז אתה מוכר ארגז או חצי ארגז בתור אוצר בדין. עוד פעם, מה זה אוצר בדין? זה בדין היו אחראים על השדות, והם כתפו על ידי פועלים שהם שלוחי בדין. יהודים? כן, יהודים. מותר לכתוב פרחים. לא צריך גויים. יהודים כתפו את הפירות, והם הביאו את זה עכשיו לסופרמרקט, והם מוכרים את זה במחיר עלות. מה זה מחיר עלות? כמה עולה להביא עכשיו את הפועלים שיכתפו, יכתיף, עברה, כל הדברים האלה, כמה שזה עולה, זה מה שאתם משלמים. זה נקרא אוצר בדין. בירושלים אולי אין לכם את זה הרבה, כי עבדת העדה החרדית הבנתי שהם נגד האוצר בדין. לעומת זאת, החזון איש, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה מאוד מאוד ממליץ על אוצר בדין. ולכן היום יש בבני ברק ממש דברים יפים מאוד. שמים לך פתק, תודיע כמה יש לך ילדים במשפחה, ולפי גודל משפחתך תקבל ירקות או פירות מאוצר בדין. מודיעים לך. זה הפקר, מחלקים את זה, אז את הכסף שאתה משלם, אתה משלם רק עבור הפועלים והשאר. היום ישנה בעיה גדולה, שהפירות נוכרי, מה שמוכרים, ירקות נוכרי, היום כל העגבניות והמלפפונים, היום איזה חודש? חודש מרחשוון. כל הירקות, העגבניות והמלפפונים שאתם אוכלים בשוק, זה יבול נוכרי. לא בשוק בשווקים, כבר בחנויות החרדיות. זה יבול נוכרי. יבול נוכרי, המחיר שלו עלה כפול ופי 3. אם כל שנה היה עולה 2.5 קילו עגבניות, היום עולה 7.5, 8.5, 9.5. אני לא קונה, אבל כך אמרו לי כולם. המחירים מאוד מאוד יקרים. לצערנו הרב, זה לא בסדר. הם היו צריכים לא לשחוט אותנו משנת השמיטה, אלא עד רבה. בדרך כלל, מי שומר שמיטה מעודרת, זה כל החרדים. החרדים הפוך, יש להם הרבה ילדים והם תפרנים בדרך כלל. יש להם תחת לבלטות הרבה, אבל במה שנראה הם תפרנים. לא הבנתי, לא חשוב. אז ודווקא להם מוכרים את הירקות הכי יקרים. ובשווקים שיש את היתר מחירה, אז זה זול, זה מחיר רגיל. היו צריכים עד רבה ללכת לקראתנו, לנסות להוריד את המחירים. אבל למה זה יקר? תראו, יש הרבה טוענים, הם גנבים, למה הם לוקחים יקר? זה לא נכון. כדי לאכוף בשנת השמיטה, למשל, מה זה יבול נוכרי? יבול נוכרי זה הולכים עכשיו לאחמד שיש לו קרקע בטול קרם. אתם מכירים את אחמד בטול קרם? ודאי תמצאו אחמד בטול קרם, שמגדל עגבניות. הם צריכים ללכת עכשיו לטאבו של אחמד בטול קרם, ולבדוק בטאבו על מי רשומה הקרקע הזו שאחמד עובד עליה. אחרי שביררנו שהקרקע הזו רשומה בטאבו על שם אחמד, זאת אומרת שהקרקע הזו היא של נוכרי ודאי. צריכים להביא משגיח שיעמוד ליד אחמד הזה, ובשעת הכתיף יוודא שהוא כותב את העגבניות ומאמיץ אותם למסעית. וליווי אישי למסעית שנוסעת מאחמד מטול קרם ומגיעה לכיוון בני ברק. למה? שלא יחליפו. יביאו עכשיו מסעית מכיוון, אני יודע, מכל המושבים באזור, של יותר מחירה או בכלל בי יותר מחירה, ואחמד יעלה על המסעית ההיא וימכור אותה בתור יבול נוכרי. אתם מבינים? זה בעיה גדולה. אני שמעתי על מקרים שיצא מסעית מאיזה מושב פה בארץ, בלי יותר מחירה, בלי כלום, נסעה לעזה, המשגיח מחכה בכניסה לעזה, הוא עשה הסכם שהגיע אליו מסעית מתוך עזה, נכנס לתוך עזה, יצא דרך השער הזה שם בעזה למשגיח, אמר לו, אהלן, אהלן, שלום עליכם, אמר לו, אני באתי מעזה, לקח את המסעית ונסע, ומכרו ירקות שגדלו בארץ ישראל ממש. אז כדי שלא יקרו הבעיות האלה, צריכים צוות גדול של משגיחים שיעמוד על המשמר לוודות שהכל בסדר. לכן זה מייקר קצת את הפירות. זה לא אמור לייקר אותם כל כך הרבה לפי דעתי. וצריך, לא יודע, אני, אין לי כוח לעשות, אין לי השפעה כל כך גדולה שאני יכול לעזור להוריד מחירים, אבל הלוואי שגדולי הדור יתאחדו כדי להוריד את המחירים הללו. כי זה לא בסדר שאברכים עם 12 ילדים, 10 ילדים, אפילו 5 ילדים, שרוצה להכין מטבוחה לשבת או להכין זה, הוא צריך כמעט לקחת משכנתה בשביל מטבוחה. זה מה שנקרא יבול נוכרי. יבול שישי זה אומר שזה גדל בשנה שעברה, אין עם זה בעיה. בשנה שאין בה קדושת שביעית, יבול שישי צריך תרומות ומעשרות. מה שנשאר לנו זה היתר מכירה.
בערך לפני 112 שנה התחיל היישוב בארץ ישראל. זאת אומרת, אחרי גולה ארוכה שבו עם ישראל לארצם והתחילו לאט לאט לפתח פה יישוב יהודי בארץ ישראל. הבעיה הייתה כשהגיעה שנת השמיטה והיישוב היהודי היה בחיתוליו, הוא היה בתחילת דרכו, וההערכה שלהם הייתה שאם הם יפסיקו בשנת השמיטה בעבודה של הקרקעות וביבול, לא יחזיקו פה מעמד. לא יחזיקו פה מעמד בשנת השמיטה, היישוב היהודי, אם לא יהיה להם אפשרות לעבוד בשנת השמיטה. כי עוד מעט נלמד שירקות שגדלים בשנת השמיטה בארץ ישראל, אסור לאכול אותם. אם אדם גודל לו עכשיו מלפפון בגינה שלו, או עגבנייה בגינה שלו, או גרעינים בגינה שלו, גרעיני חמניות בגינה שלו, אסור לו לאכול אותם, זה נקרא איסור ספיחים. ממילא הייתה בעיה קשה מאוד, לא היה אפשרות לשרוד את שנת השמיטה ביישוב הקטן היהודי שהיה. הברון רוטשילד בזמנו היה שולח שליחים לפה כדי לעודד את היישוב בארץ ישראל. אותם שליחים הגיעו לפה, ואותם חקלאים שהתחילו ליישב את הארץ באו אליהם עם הבעיה הזו. השליחים של הברון רוטשילד נסו לאירופה להתייעץ עם רבנים מגדולי הדור מה לעשות עם אותם יהודים שגרים היום בארץ ישראל, היישוב הקטן הזה, כדי שיצליחו לשרוד ולעבור את שנת השמיטה. חשבו על רעיון והגיעו לפתרון הלכתי. שמה הפתרון ההלכתי הזה אומר? לקחת את אותם קרקעות שברשותם של אותם יהודים ולמכור אותם בקניין גמור לגוי. למכור את כל הקרקעות לגוי בקניין גמור. וממילא, ברגע שהגוי הוא בעל הקרקע, הוא הפקיע מהקרקע את קדושת שביעית. אין בקרקע הזו קדושת שביעית. ואז היהודים יוכלו להמשיך ולאכול ירקות שגדלים באותה קרקע, ולעבוד עבודות בקרקע על ידי גוי או כל מיני דרכים כאלה, אבל העיקר שהעבודה בארץ ישראל תמשיך ויוכלו להגדיל את היישוב בארץ ישראל. זו הייתה ההצעה שהציעו החכמים באשכנז. הם יתנו את זה בהסכמת חכמי ירושלים. אותם שליחים חזרו לירושלים, הרבנים האשכנזים שהיו באותה תקופה בירושלים לא הסכימו להיתר מכירה. כמה סיבות למה לא הסכימו להיתר המכירה? סיבה עיקרית, יש בעיה שנקראת לא תכונם. התורה אמרה שאסור לתת חנייה לגוי בקרקע בארץ ישראל. זאת אומרת, אם יש לך קרקע בארץ ישראל, אל תיתן לגוי חנייה בארץ. אותם רבנים צעקו, איך אתה יכול למכור בכוונה במזיד קרקע בארץ ישראל? הרי אתה עובר על איסור שלא תכונם. זו הייתה הטענה של חכמי אשכנז. הם הלכו לחכמים הספרדים וביקשו את עזרתם, וחכמי ספרד עשו להם את היתר מחירה ומכרו להם את הקרקעות. דעת חכמי ספרד באותה תקופה הייתה שזה מותר. זה גם מה שנקרא שעת הדחק. אין לך שעת הדחק גדול מזה כשאין להם מה לאכול, ולכן התירו להם את היתר מחירה. ומאז, מתף רש ממתת ועד עצם היום הזה, בכל דור ודור, בכל שמיטה ושמיטה, מתעוררת המחלוקת העצומה הזו בנושא של היתר מכירה. האם מותר לעשות היתר מכירה או אסור לעשות היתר מכירה? דעת החזוני של אב השלום באופן נחרץ נגד היתר מכירה. לא לסמוך על היתר מכירה, לא למכור את הקרקע שלך בהיתר מכירה ולא להשתמש בזה בשום פנים ואופן. זו הייתה דעת החזוני. לעומתו, דעת שיבדל לחיים טובים מורנו ורבנו מרן הרב עובדיה יוסף, שיחיה לחיים ארוכים, אמן. דעתו שמותר לעשות היתר מכירה, וממילא מותר גם לאכול מהפירות והירקות שגדלים בהיתר מכירה. אבל גם דעת מרן הרב עובדיה שהמחמיר לאכול דווקא יבול נוכרי, תבוא עליו ברכה. זאת אומרת, וככה ההלכה. אני אומר את זה במילים ברורות, רק תקשיבו וזה יהיה ברור. האם מותר לאכול היתר מכירה
או אסור לאכול היתר מחירה? התשובה היא, מותר לאכול היתר מחירה, וראוי להחמיר. המחמיר תבוא עליו ברכה. זאת אומרת, שאם אתה בעל נפש, כמו שאומרים, ואדם שמשתדל להדר במצוות, במיוחד בענייני אכילה, אז ראוי שתחמיר ולא תכניס אליך הביתה היתר מחירה. אבל גם אם אתה מחמיר על עצמך ואתה בעל נפש ורוצה להחמיר על עצמך שלא לאכול היתר מחירה, אם נתקלת במצב של אי נעימות אצל ההורים לדוגמה, האמא הכינה לך מטבוחה או איזה סלטה טוב עם ירקות ואתה אומר לה, אמא, אני לא אכל היתר מחירה, אז זה אסור. אסור לך להחמיר על חשבון פגיעה בכבודו של מישהו אחר. אם הגעתם עכשיו לקרובים, או באתם להתארח בשבת אצל משפחה, ובדקתם שהבשר הוא כשר ושאר הדברים מקשרים, אבל יש להם יותר מחירה. תאכלו אצלהם בבית. אל תפגעו להם ברגשות, כי אמרנו עוד פעם, זה מותר על פי ההלכה. רק המחמיר תבוא על הברכה, וממילא, מתי מותר לך להחמיר? שזה לא על חשבון מישהו אחר. למשל, אני ראיתי אחד שנוטל ידיים 6 פעמים על כל יד. 6 ספלים בכל יד. ויש תור אחריו חצי שעה. אמרתי לו, דוקטור צדיק שלי, אתה מחמיר, תהיה בריא, אבל למה על חשבון כולם? בבית שלך, תחמיר, תיקח דליים, 6 דליים, תשפוך עליך, על אשתך, על כל הילדים, על כולם, אין בעיה. אבל פה, על חשבון התור מאחריך, אל תעשה את זה. אותו דבר בדיוק במקרה הזה. אתה רוצה להחמיר ולא לאכול יותר מחירה, אבל שלא יבוא על חשבון כבוד ההורים, שלא יבוא על חשבון כבודם של קרובי המשפחה, ולכן במקרים שיש צורך אפשר לסמוך על יותר המחירה. למשל, ישנם סבתות שיש מנהג כל יום שישי לבוא לבקר את הסבתא, להגיד לה שבת שלום, או אמא מבוגרת, ולטעום מהמטעמים של בית אמא. והכינה כזה קוסקוס טעים, כזו מטבוחת טעימה, אבל היא קונה מחנות למטה שיש לה יותר מחירה. מותר לאכול. למה אם לא תאכל, הסבתא הזו כל השבת תספר לכל המשפחה, הוא היה אצלי ולא אכל. וזה, והתחיל. למה לפגוע בו כבודה מסכנה? אפשר יהיה לאכול. למה? כי זה מעיקר הדין מותר. ברור לכולם העניין של יותר מחירה? זה לא סיפור. אני אישית בבית לא אוכל יותר מחירה. למה? כי אני מאמין באמונה שלמה. שחומרה שאני אחמיר לכבוד הקדוש ברוך הוא, בגלל שיש בדבר מחלוקת, ואני משתדל לעשות טוב לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא עושה לי טוב? עושה לי טוב? בטח עושה לי טוב. תראה איזה כיסא נוח הביא לי. הביא לי רמקול, 3 כוסות, תה, מים, פטל. עושה לי טוב. למה אני לא אעשה לו טוב? לא מגיע לו שאני אעשה לו טוב? אני רוצה לעשות לו טוב. אז אני אשתדל. אם יש לי אפשרות לקנות פירות מעודרים יותר, שאין בהם מחלוקת, אז אני אקנה, אני אשלם עוד 5 שקלים. אבל לא כולם יכולים, לא כולם רוצים, זה עניין שלהם. אז אם אתם שואלים אותי, אני ממליץ להשתדל להחמיר. אבל את ההלכה אתם חייבים לדעת. למה? פה ברוך השם, אתם, מה שאומרים בעברית פשוטה, פנאטים. הרבה פעמים מתקשרת האמא, הבת שלי לא רוצה לאכול, מה קרה? מה קרה לא רוצה לאכול? אתה אמרת להם בשיעור ככה וככה. אז אמרתי עוד פעם, אצל ההורים במקרה הזה של יותר מחירה, אבל שימו לב, תעשו הסכם עם ההורים. אבא, אני עושה איתך הסכם, אתה לא רוצה לקנות בדץ, זה יקר מדי, מקבלת, אבל בשוק תקנה רק מחנות שיש בה יותר מחירה. רוב החנויות בשווקים אין בהם יותר מחירה. כל שוק, אני לא מכיר כל כך, תשאלו את אבא ואמא, נגיד היום יום שלישי, אתם בשבת נוסעות הביתה, אל תתקשרו אליה ביום שישי, אמא, מאיפה קנית הירקות? מהחנות שלי קונה כל הזמן, איזה שאלה זאת? תתקשרו אליהם עכשיו לפני שהיא קונה לכבוד שבת. ותגידי לאמא, תקני לי מחנות שלפחות תהיה שם תעודה של היתר מחירה. לא מכל חנות בשוק, כי ישנם מקרים של חקלאי, כמו שהזכרנו מקודם, אב וריאן, שהוא מגדל, עושה ככל העולה על רוחו, ומביא את זה לשוק, ומוכר את זה בבסטה. זאת אומרת שאתה אוכל עכשיו דבר שהוא אסור בתכלית האיסור, וזה אין איזה היתר. מה שכן יהיה מותר, אמרתי לכם, בחנות של היתר מחירה. תסבירו את זה להורים, מי שאוכל אצל המשפחה והם לא מקפידים לאכול בדת, זה אותו מחיר, שלא יעבדו עליכם.
היתר מחירה לא עולה יותר יקר ממחיר השוק. זה הכל. אין בזה שום הבדל. אז תבקשו מההורים, בבקשה, תקנו לנו אך ורק היתר מחירה כדי שנוכל לאכול בבית בלי שום חשש. יש תעודות של היתר מחירה, בהחלט, כן. לא בדס, רבנות. מספיק רבנות שנותנים היתר מחירה. הסדר הכי טוב בפירות זה יבול שישי, מקום ראשון. השני זה יבול נוכרי. השלישי זה אוצר בדין. והרביעי זה היתר מחירה. כן, בהיתר מחירה אם צריך תרומות ומעשרות או לא צריך תרומות ומעשרות, מן הראוי שגם בהיתר מחירה לעשות הפרשת תרומות ומעשרות. עם ברכה? בלי ברכה. בלי ברכה, ודאי. כן. או, שאלה יפה, באמת לא הזכרתי את זה. היא שואלת מכל הארבעה, ומה עם הארבעה? מהר? יבול שישי, אחרי זה יבול נוכרי, אחרי זה אוצר בדין, אחרי זה יותר מחירה. מכל הארבעה הללו, במה יש קדושת שביעית, במה אין קדושת שביעית? ככה. באוצר בדין יש קדושת שביעית ואת צריכה לזרוק את זה לפח ההשפעה עם שקית. יבול שישי אין בעיה, יבול נוכרי אין בעיה, אלא אם כן אתם חזונישניקים שמחמירים כמו החזוניש, אז ביבול נוכרי גם אתם צריכים לזרוק לפח בשקית ניילון. אוצר בדין יש בו קדושת שביעית, ביתר מחירה המחמיר לשמור עליו בקדושת שביעית אמור עליו ברכה. אותו דבר. בשקית ניילון, נזרוק בשקית ניילון לפח ההשפעה. ירקות שגדלו אצלכם בגינה אסור לאכול, כן. תשמעי את הדיסק של תרומות ומעשרות, תבין, כן. הרב, מאיפה אפשר לקנות אוצר בדין בחנויות? חנויות מוכרים, כן. והרב אמר שאסור לקנות במשקל, בחנות זאת אומרת, לא קונה את זה במשקל? זה אמור לבוא בשקית בלי משקל. והעלות היא הכי זולה? אמורה להיות זולה, כן. דרך אגב, לפני חודש בא אליי אחד, אומר הרב, נכנסתי אתמול לפרדס, הרבצתי תפוזים. מה זה פרדס? שהוא תפוזים, איך תפוזים? תפוזים עוד לא קדושים במדושת שביעית. אין שום היתר להיכנס אם לא כתוב הפקר. אפילו שבעל הבית חייב להפקיר, אם הוא לא הפקיר, אסור לך להיכנס. זה לא אומר שנת שביעית, יאללה, חגיגה, להיכנס לכולם. רק אם הוא הפקיר, מותר להיכנס. אם הוא לא הפקיר, אסור להיכנס אליו, כן. תרומות ומעשרות, יבול שישי צריך תרומות ומעשרות, אם אין הכשר מספיק טוב. היתר מחירה צריך תרומות ומעשרות, וזהו. בלי ברכה, הכל בלי ברכה. היתר מחירה יותר טוב. כן. ירקות, הכל עכשיו כבר בקדושת שביעית. חודש מרחשבן, כל ירק שגדל בגינה, לא יודע איך יכול להיות מצב כזה, שגדל לכם פתאום איזה מלפפון צמח לכם בגינה, או עגבניה, או לא יודע, פתאום החליט לו לגדול גזר. אסור לאכול אותו. אסור לאכול את הגזר הזה. למה? חכמים עשו גזרה על כל הירקות שגדלים בגבולות ארץ ישראל, שהם אסורים באכילה. עוד מעט אני אסביר מתי זה ירק, מתי זה לא ירק, מתי זה פרי. אבל כל ירק שגדל בגבולות ארץ ישראל הוא נקרא איסור ספיחים. לא אוכלים. אז שאלי אותי איך אנחנו אוכלים היום לפפונים ועגבניות? זה יבול נוכרי. מה עם אוצר? רק רגע, עוד פעם, עגבניות ומלפפונים, גרעיני חמניות, כל זרע חד שנתי. מה זה חד שנתי? שזורעים אותו כל שנה מחדש. אתם מבינים מה זה זרע חד שנתי? גזר למשל, כן? אתה לא יכול לזרוע גזר ושנה הבאה לחכות שיתן לך עוד פעם גזר. הוא גדל פעם אחת, הוצאת את הגזר, שנה הבאה תזרע אותו עוד פעם. זה נקרא זרע חד שנתי. כל דבר שהוא חד שנתי שגדל בארץ ישראל אצל יהודי, הרי הוא אסור באכילה, נקודה. אבל ישנם מקרים שגם מלפפונים ועגבניות יהיו מותרים. איך יכול להיות? אם זרעו אותם לפני ראש השנה והם השרישו באדמה, הם כבר התחילו לתת שורשים באדמה לפני ראש השנה של שנת השמיטה, וכתפו אותם לאחר ראש השנה של שנת השמיטה, מותר לאכול אותם, אבל הם קדושים בקדושת שביעית. וזה האוצר בדין
ששאלתם איך יכול להיות, אני ראיתי אוצר בדין של מלפונים ועגבניות, זה המקרה. זה ירקות שהשרישו, שחנתו כמו שאומרים, לפני ראש השנה, ואחרי ראש השנה כתפו אותם. וזה המקרה שיהיה מותר לאכול את המלפונים והעגבניות, ויהיה בהם קדושת שביעית. זאת אומרת, הבעיה העיקרית, רבותי היקרים, במחלוקת בין היתר מחירה ללא היתר מחירה, זאת אומרת, אני אתן לכם דוגמה. אם אדם הוא תפרן, מסכן, יש לו, לא מסכן, ברוך השם, זיקה אותו הקדוש ברוך הוא, בהרבה ילדים, אין לו הכנסה גבוהה, אין לו אפשרות לקנות הכל במקומות חרדיים עם הכשרים טובים והם יקרים. הוא יוכל לעשות חצי חצי, יוכל לקנות את הירקות שאיתם יש בעיה. הבעיה העיקרית בשנת השמיטה בעצם זה הירקות. היו שנים שלא היה פה ירקות לאכול, לא היה מטוסים, לא היה מסעיות. איך תביא עכשיו ירקות? מאיפה תביא ירקות? אין, לא אוכלים מלפונים ועגבניות, לא אוכלים כלום, אוכלים רק, אני יודע, מה שלא יכול, אין כלום. אז זה הבעיה העיקרית בירקות. אבל פירות, בעיקרון, אין מושג שפרי יהיה אסור באכילה. כל הפירות מותרים באכילה. רק הבעיה שיכולה להיות זה בפירות, זה קדושת שביעית. וזה בעזרת השם בלי נדר, נסביר בשיעור הבא מה זה קדושת שביעית. אבל תיקחו בחשבון, בשום פנים ואופן, אסור לקנות בשוק, בחנות שאין בה יותר מחירה, ירקות מעכשיו ועד סוף השנה. אני חוזר. בשוק, אם אמא שלכם קנתה פירות, אין שום בעיה, אתם יכולים להשתמש. אם היא קנתה בננות, אתם יכולים להשתמש, תשמור עליהם בקדושת שביעית. בננה זה לא ירק, זה רב שנתי. זורע בננה פעם אחת, וזה ממשיך לגדול לבד, נכון? בננה, תסתכלי פעם על עץ בננות, הוא נופל וגודל לבד. בננה, אין בה איסור ספיחים. זאת אומרת, אם יש לכם עץ בננות בגינה, קודם כל לא לשכוח להפקיר אותם. אבל אם הפקרתם אותם בכל זאת, אתם יכולים לאכול את הבננות, אין בהם איסור ספיחים. אותו דבר, אם אני זוכר נכון, גם חצילים. חצילים זה צמח רב שנתי. לא חד שנתי, רב שנתי. ויש מקום להקל, וחצילים שגדלו לכם בגינה, לאכול אותם. אבל לשמור עליהם קדושת שביעית. שאלות בקצרה, יש לנו 3 דקות. כן. פירות וירקות שנוטלים מהחצר, אני אמורה לנאום בבקשה, אני אמורה להרים אותם, לא תזירי אותם שירקבו. פירות שיש בהם קדושת שביעית, שנפלו בהגינה, תשאירי אותם על הרצפה שירקבו מעליהם. מי מדבר לך לדרוך עליהם? לא, אסור לדרוך עליהם. אז תרימי אותם, שימי אותם בשקית, זרקי לפח האשפה. כן. נענה, נענה. נענה זה בערבית, זה לא בעברית, המילה נענה. בעברית זה מינט או משהו דומה, מנט. כך כתוב במשנה. מכל מקום, נענה שגדלה לכם בגינה, מותר לאכול אותה בשנת השמיטה, בתנאי שאין בה תולעים כמובן, להשתמש בה לריח, ויש בנענה קדושת שביעית. ולכן, בסיום השימוש בנענה, מותר יהיה לזרוק את זה לפח האשפה, אבל עם שקית ניילון. כן. מותר לשים נענה בתה, כן.